שבוע את התחקיר הזה בידיעות אחרונות כמה האומנים הגדולים בארץ מרוויחים, ואחד הגדולים שבהם הוא אייל גולן, שמגיע עד ל-140,000 שקלים ל-45 דקות הופעה. וזה אולי מסביר את הרכישה החדשה שלו, משהו ככה בקטנה. מייבך, המרצדס שהיא הרבה יותר ממרצדס, הרכב האהוב על הסלבס בכל העולם, כמה זה עלה לו? שימו לב, הרכב של האוליגרכים והכוכבים מעבר לים נוחת בישראל הישר לידיו של אייל גולן. מדובר בדגם המפואר ביותר של החברה היוקרתית, שאהוב במיוחד על כוכבי הוליווד. קניה ווסט נוסע באחת כזאת, וריאנה, ומדונה, ועוד הרבה מפורסמים. טוב, אייל גולן קנה את הרכב מלקוח מעבר לים, כלומר זה לא ממש מהניילונים, קצת בושה. נו באמת. קצת בושה, אל תתבלבלו. אבל זה 2016, דגם 600S למבינים. נגיד תתקלו בו בכביש, סביר להניח שלא תוכלו להתעלם, רכב ארוך במיוחד, 6 מטר ו20 סנטים, קצת כמו לימוזינה ארוכה. הצבע הנבחר, לא תופתעו, שחור. מה יש לנו ברכב? יש מיזוג בכיסאות, יש אופציה למסאז', יש מערכת סראונד עם 13 רמקולים, יש גג זכוכית שמשנה את השקיפות שלו בהתאם לקרינת השמש. יש מאחור קורסאות שהופכות למיטה, די עם הבדיחות. יש מסכים אישיים, יש מקרר לבקבוקי שמפניה בין המושבים, זה נשמע מאוד כיף. זה נשמע כמו הרכב שלי. כן. גם מנהלו של אייל בני פרץ רכש בדיוק את אותו הרכב, רק בצבע לבן. אוקיי. עד עכשיו רק 2 ישראלים רכשו את הרכב הזה, אז עכשיו יש כבר 4. בשעה טובה. וכמה זה עלה? כמה זה עלה? מחיר הרכב בישראל מתחיל ב-1.8 מיליון שקלים, בלי כל התוספות, ולפי מקורביהם, אייל ובני פרץ שילמו כל אחד קצת יותר מ2 מיליון שקלים. כן. אל דאגה, עשינו את החישוב בשבילכם. אם אייל מרוויח 140,000 שקלים, כמו שפורסם, ל-45 דקות, הוא צריך להופיע בסך הכל 14 פעמים. שזה יומיים. שזה מה זה בקטנה? אז ביומיים כזה, אותו זה די כדי לקנות את הרכב הזה ששווה מיליונים. טוב, מה עושה קריס מרטין?